והחדר. כן, יש פה קצת... זה מהיום הולדת 20 שעשינו לה. שמרנו את זה. אני נמנעת מלהיכנס לפה. כשאני רואה את הבת שלי הקטנה, שלפעמים ישנה פה, והן מאוד דומות, אז אני כאילו פתאום זה... כאילו זה מכה בי שזו היא. 9 חודשים שהחדר הזה עומד ריק ומחכה לדניאלה גלבוע. חדר של נערה צעירה שיצאה ממנו בחזרה לצבא ומאז הוא מיותם. זה דברים שהביאו לי מהבסיס, כל מה שתורה מנו אילן. אני פשוט עוד לא פרקתי את זה. כל מיני דברים שלה, הפיג'מה שלה. אור, לאימא של דניאלה, עדיין מחליפה מצעים ומנקה את האבק, ואת החפצים שלה היא שומרת במקומם, כמו שדניאלה הניחה אותם לפני שיצאה. מתי יצאה מפה בפעם האחרונה? החזרנו אותה לבסיס ביום חמישי, יומיים לפני לפני השבעה באוקטובר. היינו ביום רביעי בהופעה של ברונו מארס, ויום חמישי הקפצנו אותה לבסיס. כאילו היה לי איזו הרגשה שזה לפרידה לזמן ארוך. לא יודעת להגיד לך את זה אפילו. מי חשב שיומיים אחרי, את יודעת, שכל המקום הזה וכל העולם שלנו יתהפך. זו הפעם הראשונה שאורלי מאפשרת הצצה למקום האינטימי הזה, שהיא מצליחה לאסוף את עצמה ולספר באמת על הבת שלה, שנחטפה ממנה ועדיין נמצאת בשבי. זה הפסנתר, הפסנתר, שהנדסנו את כל הבית בשבילו. דניאלה היא מנגנת על פסנתר הרבה שנים. באמת ניחנה בהרבה כישרונות, גם נגינה וגם שירה וגם כתיבה. ואת רואה את הסרטונים האלה? לא, האמת שלא. זה שם לי את זה מול הפרצוף. והיום אנחנו בעצם הולכים גם להשמיע, לחסוך בעצם אותה שרה. היה לך קשה עם זה, לקחת זמן להתפשל עם זה. בעיקר כי, את יודעת, כל הזמן אנחנו מנסים לחשוב עליה שהיא, את יודעת, זה המוזיקה הפרטית שלה. אבל אני יודעת גם שזה משהו שהיא רצתה לעשות. היי, חיפשתי כבר בכל מיבר, אפילו בשר, אני לא מוצאת הרושם. דניאלה התגייסה באוקטובר 23 לתפקיד תצפיתנית ושרתה בבסיס נחל עוז שאליו חזרו היא וחברותיה אחרי חופשת סוכות כדי לסגור את השבת של שמחת תורה. דניאלה הכירה את האויב היטב והבחינה בהתרחשויות יוצאות דופן. היא אמרה לי, אם אחרי סוכות תהיה מלחמה. ואני כאילו אמרתי, אוקיי, כאילו גם תהיה, מה זה מלחמה? מבצע כזה צבאי, כאילו בסדר, את יודעת, לא. היא אמרה לך? היא אמרה לי. היא אמרה לי את זה, כן. בשבעה באוקטובר המחבלים חטפו אותן לא חמושות, בפיג'מה, מסתתרות במיגונית. את הדקות הראשונות דניאלה עוד הספיקה לצלם. מהרגע הראשון שאני מתכתבת איתה, היא כבר בתוך האירוע, והיא אומרת לי, אמא, אני שומעת בומים ויריות, אני, את יודעת, בטוחה שזה מעבר לגבול. אחרי זה, כמובן בדיעבד, אני מבינה שכל ההתכתבות שלי הייתה בזמן שהם כבר בפנים, עד שבשלב מסוים היא כותבת לי, אמא, תתפללו עליי. דניאלה, אפשר להבין את זה גם מהסרטון, היא צמודה לקיר בעצם. ואני חושב באיזשהו מקום שזה מה שהציל אותה. כי היו לפניה עוד בנות,
ואחרי שהם יורים, הם גם זורקים לשם עוד רימונים, ואז מי שלא נפגעת מהירי, נפגעת מרימון. אחת המשוחררות בעצם פגשה את לירי ואגם, שהיו עם דניאלה וקרינה. סיפרו להם קצת ממה שהיה בימים הראשונים, והם אמרו להם שיומיים בעצם אחרי שהם נתפסו ביחד, כל הארבע בנות, בג'יפ בעצם פיצלו אותם. ולמה פיצלו? כי דניאלה וקרינה פצועות. ובעצם באותה... זו הייתה הפעם הראשונה שהבנתי שדניאלה נפצעה באותו יום. זאת אומרת, עד ליום ה-50 ולא ידעתי שהיא פצועה. כששאלתי את הצבא ממה שיש להם נתונים וכולי, אמרו לי שהיא לא פצועה. ואז בעצם לחצתי ממש, ישבתי להם על הצוואר, לצבא, שאני רוצה לראות סרטונים מאותו יום. לראות מה המצב שלה. ואז הם הביאו לי לראות את הסרטון שהיא מדדה בעצם לג'יפ, שרואים אותה פצועה ברגל. וגם תמונה מהמיגונית שרואים אותה, כולל חלק גוף תחתון, שרואים שהיא פצועה ברגל. וזה היה משהו כמו חודשיים אחרי האירוע, ואני פשוט, היה לי מאוד מאוד קשה. זה, כן, זה פשוט להבין את המציאות כמו שהיא, מה שאני מנסה לא, את יודעת, לא להיות שם בהבנה הזו רוב הזמן. כי אני פשוט אבכה כל היום. זה משהו שבאמת, אני חושבת שרק אימא יכולה להבין את זה. אימא שנשאה אותה בבטן 9 חודשים, ומחוברת את החיבור הזה שאי אפשר להסביר אותו במילים. זה החדר שבעצם הביאו אותם לשם ביום הראשון או ביומיים הראשונים. שם נמצא גם DNA של דניאלה. מה זה DNA? הזה. דם? לא יודעת להגיד. מי שמעת שראו אותה, יש לך עדות, כאילו... שמעתי דרך הקצינה שלי, שמי שראה אותה זה אחד התאילנדים ששוחררו. הוא בעצם אמר שהוא ראה אותה בשני מעברים. אמרו שבאחד המעברים זה היה ממש כמה שעות של הליכה. כשאומרים לך עוד חיים, איך זה קורה? מתקשרים אליי, את יודעת, קצינת מודיעין, פשוט אומרת, יש לנו מידע, תקבל מידע, אומרת לי פחות או יותר ממתי המידע, עד כמה שהם יכולים ויודעים להגיד. וזהו, כשאני שואלת שאלות, מה זה אומר, איפה, מה, מו, עוד חיים. אבל זה, אני מת על התמונה הזאת, כאילו, אני הולך איתה בגאווה, מה, כאילו, אנשים שואלים אותי מה זה וזה, ואז אני הופך את זה בשוק. רואי, הוא חבר של נושי כבר הרבה שנים. כן, ים. ים, מלא. הם חגגו 7 שנים, היו אמורים שבוע אחרי האירוע. זה היה בדיוק 7 ימים אחרי 7 באוקטובר, זה היה 7 שנים. כן. משהו הזוי, כאילו. טוב, מה שאוהב אותה. אין לך מושג כמה. מה קורה לאהבה כזאת במשך 9 חודשים? אתה מבין כמה היא באמת אמיתית. הזמן עובר, אבל גם לא זז. רואי, בן זוגה של דניאלה, ביחד עם המשפחה, ניסו לחשוב מה לעשות עם השירים שדניאלה עוד הספיקה לכתוב לפני שנחטפה. זה עם נגנת גם. אז איך אפשר לדבר על זה מבלי שאף אחד יבין? לאחר לבטים, הם החליטו להוציא לאור לפחות חלק מהחלומות שלה לחשוף לעולם את הכישרון. ולקוות שאולי הקול שלה יצליח לגעת באלו שאחראים כעת על גורלה. ומה נסגר עם הזמן הזה שעובר כל כך לאט? כי עובר יום ועוד יום ועוד יום כבר השתגעתי כמעט. ורק אני יושבת שם על המיטה ומחכה שתתקשר. זה נשמע, איך זה נשמע על זה? וואי. קשה.
זה... את יודעת שפעם ראשונה ממש התייחסתי למילים שהיא אומרת שהזמן עובר לאט והיא יושבת על המיטה וכאילו ממש דמיינתי אותה שמה. ומה נסגר עם הזמן הזה שעובר כל כך לאט? כי עובר יום ועוד יום ועוד יום, כבר השתגעתי כמעט. איך תראה הפגישה שלכם? כמו שאת רואה את כל הפסון הזה, לדעתי באותו רגע הוא פשוט מתמוטט על הרצפה. ככה אני רואה את רגע המפגש, פשוט את יודעת כאילו... בבית חולים, שאת יודעת שאני, שהיא עומדת ואני באה לקראתה ופשוט נופלת, כמו שאנדרי ככה נפל לרגלי אמו, אז אני זאת שהיא פול, נראה לי. ופשוט, את יודעת, כל השמונה חודשים האלה, פשוט מקווה שזה יסתכם בשמונה חודשים, התנקזו לרגע אחד, פשוט יצא לי כל האוויר. וזהו, והיא תצטרך לחזק אותי כנראה באותו רגע.